זו שיטה הרבה יותר מדויקת, והיא נמצאת אצלנו, וכך עושים מדרסים היום. החשיבות של ניתוח מעגל הליכה זה בעצם להוציא את הנתונים המדויקים, זה כמו טביעת אצבע. בניתוח מעגל הליכה אנחנו יכולים לראות אם יש קריסה של הרגל, אם זה רגל שטוחה, אם יש לה פלטפוס, ולפי זה אנחנו יודעים גם לפעול. הסיבות הנפוצות הן בדרך כלל מניעתיים, אם זה ספורטאים, שהם בתוך התחום והם בעצימות גבוהה. והחלק השני של האוכלוסייה זה בעצם כאלה שהם זקוקים לטיפול, מגיעים דרך רופא, עם הפניה, ומקבלים מענה אצלנו. בפגישת ייעוץ הראשונה קודם כל מתייחסים, אם זה מטופל עם הפניה, אז מסתכלים על מה שהרופא יבחן. ולפי זה מתקדמים. אנחנו עושים את המשך הבדיקה פה של טווחי תנועה, כמובן בלי נעליים בלי גרביים, מעגל הליכה, שזה הליכה על גבי מעבדת הליכה ייחודית של סנסור מדיקה איטלקית, הבנה של הפיזור עומסים, של התנועה, אם יש קריסה פנימה, החוצה. ההבדל בין השיטה שאנחנו משתמשים בה לשיטה הנפוצה והמוכרת כבר מעל 50 שנה, שזה עם הספוג, כל אחד מכיר שהוא בא, טובל את הרגל בספוג, שולחים את זה למעבדה, יוצקים גבס, מותחים חומרים, מגיע לעוד איש ייצור, ואז לשליח וחוזר אליך. יש הרבה המרות בדרך. מה שאנחנו עושים זה ממש מאבדים את החומרים פה בתנור, על הרגל של המטופל, יוצקים את התמונה המדויקת שאנחנו רוצים לפי הטווח שאנחנו מרגישים כשהרגל בידיים שלנו, ופה נגמר התהליך. חסכנו את כל ההמרות בדרך והגענו לדיוק הרבה יותר גבוה, ב-2024. זה העידן החדש של המדרסים, זה השיטה שאנחנו משתמשים בה ב-2024, ובואו אלינו שנוכל לתת לכם אותה.